יא בן זונה, יא בן שרמוטה. הלו? יא בן זונה. מה אתה עושה? זה לא שבידו. אמא שלך בובה. יא בן שרמוטה, יש חדש יוצא אברבנאל, יא בן זונה. בן זונה, יש חדש מיוצא אברבנאל, יא בן שרמוטה. תרים את הידיים, תרים את הידיים. גם לך יש חדש מיוצא אברבנאל, יא בן זונה. 206, כן, מושינה. יש חדש מיוצא אברבנאל, יא בן זונה. טייפי, טייפי. בהצלחה ליוצא אברבנאל, ממני עוזרי, תקבלו אמן מקוף חשמל. יוצא אברבנאל, תמיד בחזית, יונתן אזולאי יכול לנפש. יוצא אברבנאל זה לא אותי בתחת. איזה כוסי, תסכימה ליטון. כן, הוא שני אביתותיו, אוהב אותך, אתה הנה חבר שלך. הוא לא רוצה להראות את עצמו, לא יודע למה, הוא אוהב אותך, תודה. Tesum, să-ți spun ce simt acum. Alo, iubirea mea, sunt eu, fericirea. Alo, alo, sunt iarăși eu, Picasso, ți-am dat beat și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. אני קוראים לבן אדם יוצא אברבנאל, יא בן זונה, יוצא אברבנאל, תראה מה משאיר אתה בן 40, יוצא אברבנאל, תנוי בחתית, יוצא אברבנאל. רק יצא אברבנאל, יא בן שרמוטה. יא אוטיסטי, רק יצא אברבנאל. חסר מוח, אין לך מוח, אין לך... אושרי בוביז המלך. מה קורה? לי אליך, אושרי בוביז. אחי ברל ג'יימס מאיזה כלא, אחי? ב-12 הייתי אונס. יש טענה שאתה איי. יש לך רגשות? אתה מרגיש רגשות? כן. תוכיח את זה, יאיר. אני אתן לך אגרוף, בוא נראה אם אתה מרגיש. בוא רגע. כואב לי. מספיק, הלו. כואב לו. נראה לי כואב לו. כואב לי. עזקתי אותו! אתה עליו לבד! אל תתפגעי, את לא באמת לך לסכמה לבד? אם היו צריכים, היו מחלקים אותך פשטות. שקט. אתה יודע, האלה, וויליגר ויאלום ארליך, אוקיי, הם עשו לי בעיות, אבל אתה יודע כמה אני סובל מהם, והם פיתרו אותם שתיהם היום. אתה יודע כמה נשמח? ואתה נהנה בלי שפוטרתי, איזה אלוף אתה? לא, למה? תגידי די, מירי. תגידי די.